אני יוצא לשווקים, אני הולך לעסקים, אני מדבר עם הנציגים שלכם. אני יודע שקשה עכשיו. קיבלנו את השיחות האלה גם באפריל, 15 לאפריל, כשהקורונה פרצה. אוקיי, אז אני רוצה להגיד קודם כל, כמובן, שנה טובה וחג שמח לכולם. אני מזכיר, תנצלו את הזמן הזה. נכנסים לעוד סגר, לעוד תקופה, הקורונה שוב מכה בנו שנית. בדיוק דברים שדיברנו עליהם בגל הראשון, תנצלו את הזמן הזה לעשות שיעורי בית, להוציא תוכניות מגירה, לעבוד על המיתוג שלכם, על הבידול, על תקשורת. לא צריך להוציא המון כספים עכשיו, אבל עכשיו כן הזמן לעבוד על התקשורת שלכם עם הלקוחות, עם אנשים שמתעניינים בדברים שלכם, ופשוט ליצור את התוכן, לכתוב את התכנים, לעשות את הטקסטים, את העיצוב, את המיתוג, את כל מה שאפשר לעשות. אני יכול לתת לכם רשימה מפה לעוד חודשיים קדימה. כל מה שאפשר לעשות, עכשיו לעשות הרבה יותר חזק, לעבוד יותר שעות, באמת לנצל את הזמן הזה, כי המשבר הזה והמצב הזה שהוא טוב מדי כדי לא לנצל אותו. כשזה ייגמר, בעזרת השם, והכל יחזור לקדמותו וכולם יחזרו לקנות, לא יהיה לכם זמן להתעסק עם זה. תנצלו את זה שמישהו נתן לכם טיפה ברקס עכשיו, ותעבדו יותר קשה על התכנים שלכם, על המיתוג שלכם, על התוכן שלכם, על כל הדברים שיכולים לבדל אתכם, לעשות אתכם מיוחדים, לתת את האופי המיוחד של העסק שלכם. תעשו ותצליחו. חג שמח.